עכשיו הולכת להפתיע את אחת הצופות שלי ולעשות לה יום כיף מטורף, לקנות לה כל מה שהיא רק רוצה, ואין לה עדיין מושג שאני מגיעה. אפס מושג. אין לי מושג איך תגיב. שלום. היי חברים, מה קורה? אני אור, ותודה שחזרתם לעוד אחד מהסרטונים שלי. אתם יודעים כמה אני אוהבת אתכם, ושאתם באמת איתי פה כבר שנים. ואין דבר שאני יותר אשמח מאשר באמת לשמח אתכם. וכמו שאתם זוכרים או שאתם לא זוכרים, אני עשיתי סרטון עם יוליה, שבו אמרתי שאם נגיע ל-10,000 לייקים, אני אעשה יום שאני מוכרחת להיות המשרתת שלכם, שאני מקונה לכם כל מה שאתם רוצים, שאני ויוליה נעשה את זה. לצערי, אני ויוליה עדיין לא הצלחנו לתאם זמן לצלם, אבל אמרתי, די, אני לא מחכה יותר, אני הולכת לעשות את היום כיף הזה, כי הבטחתי לכם. תתנו כבר עכשיו לייק לסרטון. לפני שנתחיל, תנו עכשיו את הלייק הזה. תפרגנו לי ככה. זאת ילדה חמודה, ב-11 וחצי, אין לה מושג, אין לה שמץ של מושג שאני היום מגיעה אליה לצלם את הסרטון הזה. אני תיאמתי עם אמא שלה, ועכשיו אני נוסעת ממש רחוק כדי להגיע לבית שלה, להפתיע אותה. קיצר, עכשיו אני הולכת לנסוע עם אמא שלה, ואנחנו הולכות להפתיע לה את החיים. יום הכי כיף בעולם, אני מבזבז בטח מלא כסף, אבל זה יהיה שווה את זה. אז חברים, בואו נתחיל. טוב, חברים, אז כמו שאמרתי לכם, אני עכשיו עם האמא של הצופה שלי, של הילדה שאני הולכת להפתיע, אנה אלוש! היי! אם אתם צופים ממש ותיקים, שממש מכירים את הסרטונים שלי, אתם תדעו מאיפה היא מוכרת לכם. תכתבו בתגובות, אנחנו לא נספר. אבל עם הבת שלך, אף פעם לא עשיתי שום דבר. היא פשוט באמת זכתה, היא כתבה נאום מרגש, וכתבה מיליון תגובות, וכך יצא. ואז ראיתי שזה הבת של אנה אלוש, אני ישר פניתי אליה, איזה כיף. אז אנחנו הולכות להפתיע אותה עכשיו. מעריצה הכי גדולה שלי. ספרי לנו עליה טיפה. וואו, נעמי בת 11 וחצי, ילדה מהממת, חייכנית, אוהבת לרקוד, לשחק, לשיר במיוחד. באיזה כיתה היא? היא בכיתה ו', והיא עולה לכיתה ז'. יאה! אני מתרגשת. היא באמת אוהבת אותך. היא אוהבת אותך מהסרטונים ביוטיוב, היא אוהבת אותך מהסדרות בכיף מילאנו, לא מפספסת לי שום פרק. היא מתקשרת. אומייגאד, אני אוהבת אותך. לולי, יש קצת פקקים. אז כמו שאתם מבינים, אין לה מושג. את מבינה שכל מה שהיא תרצה אני קונה לה? כל מה שנעמי רוצה היום, אני הולכת לקנות לה. זה הכי מטורף בעולם. הכל. עכשיו עושים את זה להורים, אני לא מבינה. אם הם ההורים יצפו בי, אז אין לי סיבה. תראי, אם יהיה פה 8,000 לייקים, אני אעשה עוד יום כזה. עם אחד ואחת מכם, ואחת ושתיים. אז חברים, תפציצו בלייקים, 8,000 לייקים, ואני עושה עוד יום כזה. הגענו. אז עכשיו את עולה לפניי, אני פשוט אתקתק, ותדאגי שאני עומד תפתח, תגיד לה תפתחי. סבבה. אוקיי? כן, כן. אני כאילו, אני הולכת לשירותים. יאללה. סבבה. באמת. עכשיו נחכה פה בלובי, אין לי מושג איך תגיב, אני מתרגשת. יו, תכתבו איך אתם הייתם מגיבים. שלום. מוכנה ליום כיף? זכית. זכית ביום כיף. אמא שלך יודעת. הבנתי שאת צופה שלי, נכון? תגידי שלום למצלמה. שלום. תקשיבי, היום אנחנו הולכות לעשות יום כיף. גול! את יודעת מה זה יום כיף, נכון? את מוכנה לזה? את זוכרת שעשית את הסרטון עם יוליה? כן. אז את זכית. יש! וזה הולך להיות היום. גם ביוטיוב, באינסטגרם, בטיקטוק שלי, בהכל, ואת הולכת ליהנות ברמות. תגידי תודה לאמא שלך שעזרה ככה, היא הסתירה ממך את זה. את רוצה לספר על עצמך טיפה? בואי תספרי. אמא שלך סיפרה עליך, אבל עכשיו גם את תספרי. קוראים לי נעמי, אני בת 11 ואני ממש משהו. טוב, יאללה. יש! נעמי, את ציפית שאי פעם אני אבוא לבית שלך ואצלם איתך סרטון יוטיוב? את מבינה איך אני מתרגשת, אני מלא. עכשיו אנחנו מצלמות בחדר של אז אימר, סידרה את החדר וכעסה על אמא שלה, איך לא אמרת לי? אמנם זה יום הכן, שזה אומר שאת יכולה לבקש ממני כל מה שאת רוצה ואני חייבת להגיד לך כן לפני שאנחנו מתחילות בדברים שאת רוצה. אני ככה הבנתי עם אמא שלך שאת ממש אוהבת גם דקים, אוהבת רולאפ וכל זה. תסתכלי רק לשם ואל תסתכלי אחורה. את יכולה לפתוח עיניים. כן, סוויט וויט מטורף שמכינו במיוחד עבורך. ואני אמרתי להם את כל הדברים שאת הכי אוהבת וזה... אוקיי, תסתכלי. מה זה? תראי לי, תפתחי! אימאלה! כמה ממש... תקים, אוקיי. סוכריה נוקל. מה זה? ביצי קינדר בואנו. חדש? אין מושג. הנה רולאפ.
אימא לקמתי יו מה זה? למה זה שקוף ורח? זה נראה לי ג'לי זה נראה לי ראיתי את זה מה זה? לא ראיתי שצריך בטיקטוק איזה יו, מה זה? מלא נחשי גומי יו יש פה גומי יו, תקלו, יש פה חמצ'טים מה זה? תראי אומי גאד מה זה הדבר הזה? כאילו, מה זה? ימי מה זה? אתם שוקולד אחד? כן טעים וואי, כן. יואו, באמת, כמה דברים. מה זה? שוקולד. יאללה. זה מגניב, זה יאבלה. וואי, טעים. כן? זה כזה חמוץ. חברים, שיטה חדשה לשתות. זה צ'יזי. אני כאלה, זה ענק, מה זה? לא, אתה רוצה איתום? כן. הלמטה של הגליץ זה הכי טעים, כולם יודעים את זה. וקיבלת אחד כזה יאו, אתם מגניב את זה? לא. למה? כן. טוב, אנחנו מכינות רולה. אומי, לא. מה? לא! קופצ'וץ' בתר אמת. או שפשוט נשאיר את זה ככה ונקפל את זה. כן. חכי שרון. זה עדיין לא. זה יום הקן היום, נכון? נכון. אז אפשר אולי שתקחי אותי לקניון ונאכל סושי? כן. טוב, אז את מוכנה להזמין? כן. אז תראי לנו מה לקחת. מה זה? סנדוויץ' כזה. רק עם לסמון שלי. טעים לך? טוב, חוסל. היה ממש משביע, היה פה טעים ממש, אני ממליצה. היה ממש טעים. עכשיו ממשיכים את יום הקן, נכון? כן. חסר לי מלא בגדים. את מוכנה לקנות לי בגדים? כן. יש. מה אתם הייתם מבקשים אם הייתם במקומה? אנאל, אני מבינה שאת מאשרת את ה... נוח לך, כאילו. מאוד נוח. היא באה עם הבת שלה ואני קונה לה את הבגדים, את האוכל. את יכולה לחזור כל שבוע, פעם בשבוע נקבע כל ימי שנים. מה בחרת? את זה בחרתי. מהמם, לכי תמדדי. וואו, תקשיבי, זה מושלם. זה ממש יפה. את אוהבת את זה? טוב, אור, תודה. עכשיו אני רוצה שיהיה משהו יותר מצחיק, גם כדי שנזכור את היום הזה. מה זה משהו יותר מצחיק? מה שזה לא יהיה, את מסכימה לי? כן. טוב, אז בואי אחריי. אני לא אוהבת איך שזה נשמע, בואי אחריי הזה. אני ממש ממש רוצה שנעשה חולצות מעוצבות שקשורות ליום הקן. אחד לי, אחד לך. אתה רואה רק איזה שתי חולצות לבנות? כן. אחד במידה שלי ואחד בשביל. מה רוצה את בכל החולצה? את רואה עכשיו ערב, ואני קצת רעבה, אז אפשר אולי דונאט? הרגע אכלנו! נו, בסדר. כן. איזה סוגניה את רוצה? אפשר אולי את כולם. את כולם, את לא תאכלי את זה בחיים. אם אח שלי יוכל, יהיה לי עוד, כאילו, ספר שלי לך. את כל הסוגניות בחנות? כן. זה יום הקן, אז את מסכימה? את יודעת איזה ככה זה יהיה? כן. אני לא מבינה שאני עכשיו פונה את כל הסוגניות. טעים? מאוד. מה את רוצה עכשיו? תביאו רק שתי בגדים, לך לקנות עוד בגדים. איזה בגדים את רוצה עוד? מאיפה? מהתיקה. יש לה רצון. עוד יד חסכתי החודש, אני די שמחה בעניין. אתם תלכו לעדיקה יונג, ואני אלך לעשות לעצמי קניות בעדיקה. ככה את נוטשת אותי? כן. מה אני אבל ניסי יותר פה, אני איתה כל יום. את הבאת אותה לעולם, לא אני. נכון. זו הייתה בחירה שלך. ואת המצאת את יום הקן שלך, אז בבקשה. לא נמצאת את זה. טוב, אז בחרתי לה לוק, בוא נראה אם הוא יעבוד. לכי, לכי תמדדי. תודה רבה, תתחדשי. קשה. טוב, אז איך היה לך היום? כן? תראי, שחזרת עם שלל וזה עוד כלום לעומת מה שגם קופסאות ממתקים והכל. מטורף. למרות שבזבזתי המון המון כסף כאן, אבל אני שמחה ששמחת.
וזה המעט שאני יכולה להביא לכם, כי באמת יש לי קהל הכי מושלם בעולם, ואני רוצה לעשות לכם עוד יום כזה. אם נגיע ל-8,000 לייקים, אז תחזיצו. שתפו ותאהבו, ואהבה חינם. אהבה חינם, תגיבו, אהבה חינם. נכון, אהבה חינם. אני הייתי אור. ואני הייתי נעמי. ואני אמא של נעמי. ואתם הייתם אתם. נתראה בשבוע הבא. ביי!